שלום, היום אני הולך לעשות את המפה שבניתי בעצמי. אוקיי, פה כתוב go, וכאן מתחילים. אין שלבים פתוחים כי זה צ'ק פוינט. יש, הנה, צ'ק פוינט ראשון. זה הולך לשלבים פתוחים, והכל טוב. אוקיי, שלב 2, רואים, ויש פה סירות כי צריך לשים ככה. זה הולך מקל ועץ. אוקיי, אז הנה צ'ק פוינט. אז הנה שלב 3. אוקיי, כאן זה אני תכננתי את זה, ופה יש שם לבה, פה יש מים. הנה ככה עושים את זה. תכננתי כאן וכאן, נחמד. אוקיי, צ'ק פוינט. לא רואים בשביל מה צריך את הצ'ק פוינט. טוב, אז הנה אותה מפה. עכשיו במקום ללכת לגו ולעשות את הכל מחדש, שלבים פתוחים. אוקיי, יש את זה. שלב 2. לוקח קצת זמן עד שמגיעים. הנה כל זה, זה הדבר הגדול הזה. הנה ככה. הנה סוף מגיעים לצ'ק פוינט. הנה שוב הגענו לפה, ו הנה צ'ק פוינט. אוקיי, זה החלק קצת מעצבן. עולם 2 סגור צ'ק פוינט, אבל הצ'ק פוינט סגור. תראו, אני לא יכול להגיע לכאן. טוב, זה כל מה שבניתי למפה. עדיין אין לי רעיון לעולם 2. אולי כמה מלכודות יעזרו, וזהו. זה כל המפה. הנה, תראו, כאן הולך לפה, והנה, פה יש עולם 2. בגלל זה כתוב עולם 2 סגור. רגע. אז הנה. ופותחים את עולם 2. עולם 2 פתוח. וזהו.